אנחנו מאוד מודים לכם על ההיענות ושמחים מאוד שהגעתם לאירוע החשוב הזה. אני רוצה להזמין את אלי שירי, יושב ראש ועדת תעשייה, להגיד מספר מילים. בבקשה אלי. קודם כל אני שמח שבאתם, אתם יודעים למה באתם לפה. אנחנו רוצים לרענן את הבורסה, להכניס יצרנים, בפרט יצרנים, שיכנסו לבורסה לדם חדש. עכשיו, זו הזדמנות פז. לפי דעתי, כי כשאני נכנסתי לבורסה הייתי צריך 15 שנה ואף אחד לא קרא לי לבוא ולהיכנס לבורסה בתנאים מיוחדים. אז היוזמה של יורם לעשות את הדבר הזה, שהיא יוזמה ברוכה, אנחנו צריכים לכבד אותה ולהתקדם הלאה ושיהיה בהצלחה למי שירצה. יש לנו קו מאוד ברור, כבר בקדנציה הקודמת, לחזק את הייצור, לחזק את היצרנים, לחזק את התעשייה. איך אמרנו, אנחנו לא נחזיר את הייצור לארץ, אבל אנחנו נחזק אותו, נעבה אותו, והייצור זה אתם. אתם חשובים לנו, ומי שמכיר אותי יודע שזה לא מהפה לחוץ, ואנחנו הולכים לעשות דבר שהוא חד פעמי. אני לא יודע שהוא היה לפניכם בבורסה, ואם תשאלו אותי, אני לא מאמין שזה גם יקרה עוד פעם. וזה נטו מתוך רצון לחבק אתכם, יש לנו המון הערכה אליכם, ליכולות שלכם, למקצועיות שלכם. חלק מאיתנו קוראים לכם אומנים, לא לוטשים ולא יצרנים. חשוב מאוד שתיקחו את הצ'אנס הזה בשתי ידיים. להיות חבר בבורסת היהלומים מבחינתי ומבחינת הציבור עדיין מעמד יוקרתי מאוד. יש לכם את כל הפלוסים שהמעמד הזה נותן. אני רואה בזה חשיבות עליונה שעשרות ממכם ייכנסו לבורסה. דבר נוסף, התהליך יהיה הליך קצר ביותר וזריז. אנחנו מדברים על סדר גודל של עד 6 שבועות. הוועדה בראשות יורם הראל חיימוב תפעל כמה שיותר מהר, ואני לא אומר את זה סתם. יש לנו לא מעט חברים שלפעמים מחכים חצי שנה ושנה ושנה וחצי בתור. יש לנו כרגע תור של למעלה מ-120 או 140 צעירים שמחכים. בנושא שלכם נפעיל את כל הקדימויות. אני חושב שזה חשוב. אני חושב שאתם חשובים, וכמי שמייצג את היצרנים בבורסה, אני רוצה לראות עשרות ממכם באים וצובעים על הדלתות, כי זה הזדמנות של פעם אחת בחיים. זה לחצי שנה בדיוק. אני חושב שלא יכול להיות מרכז עסקי ללא ייצור כאן. לכן, שמחתי לבוא הנה, לשמוע את היוזמה של יורם, נתן לה את מלוא הגיבוי, ואני אשמח שמרביתכם ייכנסו להיות חברי בורסה, יקימו מפעלים, ישמרו על הגחלת, יכשירו פה ושם עובדים חדשים, אפילו בקטנה לאט לאט.